אני דוקטור רחלי אברהם איתן, משוררת, עורכת, יושבת ראש בית הספר מודיעין והסביבה ומוציאה לאור בהוצאת שבילי אור שייסדתי. רציתי לספר לכם בקצרה על האומן דניאל אופיר. דניאל אופיר שלח לי לפני כחצי שנה אולי יותר מספר ציורים מופלאים. התרשמתי מהאושר של הצבעים, מהאושר של הנושאים ובד בבד מהאושר של הטכניקה, והשביל שלו לכיוון שבילים הוא פשוט היה מיידי. דניאל כבר התחיל לפרסם בכתב העת שבילים והספיק להשתתף כבר בשתי תערוכות של בית הספר מודיעין והסביבה ולפרסם באתר. התערוכה הראשונה שדניאל השתתף בה היא תערוכת שבילי עץ השדה, זה היה בסביבות ט"ו בשבט, ומה שמעניין הוא שדניאל בחר לשלוח יצירה בשלושה חלקים של שבטי ישראל בטכניקה מאוד מיוחדת, מאירים את זה עם תאורה מיוחדת, עבודה מדהימה וכולם התלהבו ממנה. מה שמעניין שהוא שילב את העבודה הזו של שבטי ישראל במסגרת הנושא שבילי עץ השדה, מה שמלמד על השקפה של האומן דניאל אופיר, שרואה את שורש ההיסטוריה של העם היהודי בספר בראשית, וזה דבר לא מובן מאליו. בגיליון 10, הגיליון הזה, שבילי זמן, דניאל אופיר בחר את התמונה יפו בלילה, תמונה מקסימה, והיות שבכל גיליון כל אומן מקבל עמוד שלם והוא מפרסם לא רק את הטכניקה ואת הכותרת של התמונה, אלא הוא מתבקש לכתוב על כמה משפטים, 2-3 משפטים על מקורות ההשראה שלו. דניאל כתב דבר מעניין. במשך שנים נסעתי לאורך הטיילת בתל אביב לכיוון יפו, וראיתי את הים ונוף יפו העתיקה בכל שעות היום, בזריחה, בשקיעה, בלילה, בכל עונות השנה, בחורף, בקיץ, באביב. הציור יפו בלילה מראה את האורות המשתקפים בים. פשוט ציור מרשים. הרבה אנשים התלהבו מהיצירות שלו, שראו את היצירות בתערוכות ובשבילים. כל מה שנותר לי, אני לא רוצה להכביר במילים, כי טוב מראה עיניים מ1000 מילים, לכן אני מאוד ממליצה להשתתף בתערוכות שלו, ומי שלא יצא לו, לפחות ייכנס לאתר שלו.